gonna send him to outer space to find another race. I'm gonna send him to outer space to find another race. I'm gonna send him to outer space to find another race. I'm gonna send him to outer space to find another race. I'm gonna send him to outer space to find another race. سا غوم سا سا غوم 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 سا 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 تنقل سا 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 لا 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 يش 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 أبا أي ونتكا زين أنا تخيلت ثانية متى سنقانو لك تبين مسلمين غوم تنسي غوم ננסה לבוא בטיסה עדינה ובום, תן לה מכה, תעיף אותה אחורה. הלופה, אני מתפוצץ. לא רואה פה כלום. תגיד לי מתי אתה עושה את זה, כי אני מתחתיה, שלא תעיף אותי. עלה בתחוף, אחי. אין, אתה רואה, אפשר... תזיז את המעצל הקטן הזה. רום, אתה בא או לא? יצרתם מתחוף? תחיל מהעזרה של תימני קטן. שם מרוקאים ותימני קטן. שאין, אני לא יכול לגעת בסיר הזה. בטח שאתה יכול לגעת בה, תרד נמוך כמו שאתה יורד פה למים ותיגע בשפיץ פה למטה. אז אם תתבוא בעדינות לא תתפוצץ, הכי הרבה אתה תתגלגל ותתפול למים. ואם אני מתפוצץ? פוצץ. קשה. עברית הפקה. או, או, שריקי, הפירה זזה. הוא דוחף קול. באמת הוא דוחף קול, אחי. עברית היום. או, או, הנה, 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 זה יוצא, כן, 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 כן. כן! שלא מוצא, לוקחים מגע. כן! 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 שלום! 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 שיר לו, צי לחלון, אני אקרא אותך יא זבל, אני אתחכה לך עם RPG בחוץ. בואו פולו פדגולו, יאללה. על כן אני לוקח פה תור עכשיו, אני סובר את העניין. וואי, לאן באתי? פאק. איירון ג'וי דלתא. בואנה, הוא מפרק עם הכל. באתי להחליף, אני אומר, זה מדיק. רק שוברים אחד את השני מותר. אז זה פרסה. פגעתי, וואו! יאו, יאו.
אתה עם... אוקיי, לייזר סייד. איגי, תהיה מוכן, שאיר. וואי! הוא הרג את הנהג! מותר לראות בנהג? לא, בין אם לא ניסיתי. זה חוקי לראות את הנהג? עולה למסוק נופל. קירות. פשוט איך הוא מחליק. שיט! רגע, רגע, מה? אבל אני הרחקתי אותו בשבילך. אתה מבין מה זה, להתחבר לקבוצה. יאללה. למה? איך יתר, למה? למה אני גם יבוא עם המגניב? איי! עמדו פה. תפתף. Revolution!